אנחנו למעשה, סתם תדעו, בתאריך היסטורי, כן? היום אנחנו ביום חמישי תשע, זה אין עוד תאריך כזה בעולם, לא יהיה. זה יום החמישי האחרון של השנה. אין. תבינו את המציאות של הימים האלה עכשיו, הם ימים אחרונים. ומאלה הם חשובים ביותר. ננסה להריץ לכם את כל התסריט של ראש השנה, מה עושים, איך עושים, מה צריך לכוון, כדי שנדע באמת להוציא את התמצית הטובה ביותר ביום הקדוש הזה. הכל מתחיל למעשה מבריאת העולם. העולם נברא בתאריך כ"ה באלול לפני 5,770 שנה. איזו 71 עם השנה החדשה. העולם נברא בכ"ה באלול, השנה תש"ע זה יהיה ביום שבת. כתוב במקובלים, כדאי מאוד להדליק 5 נרות ביום שישי, לפני נרות שבת, כן? מחר. לפני הדלקת נרות שבת, זה לא קשור ליום שישי, השנה זה יוצא ביום שישי, אבל כל שנה זה תאריך אחר, בכ"ה באלול מדליקים 5 נרות. כנגד 5 אורות של חסדים זה נקרא, כי במעשה בראשית, ביום הראשון, נאמר 5 פעמים אור, המילה אור, ויהי אור. וכיוון שנר השם נשמת אדם, הנרות האלה בעצם אמורים להאיר את הנשמה שלנו לקראת היום הגדול של ראש השנה. לכן יש כאלה פסוקים ותפילות, מי שירצה באתר שלנו יש לנו את כל התפילות ואת הדברים, תוכלו להיכנס לראות שם את הדברים, להעתיק את זה ולקרוא מי שירצה, יום שישי לפני הדלקת נרות. 5 נרות, לא משנה גבר או אישה. ואז מתחילים, כעבור 6 ימים, מגיעים ליום ראש השנה. יום ראש השנה אולי היום הקריטי ביותר בשנה. כי תבינו דבר מעניין, בתפילה האחרונה, מנחה לפני, זהו, תפילת מנחה האחרונה של השנה. יש ברכה של ברכת השנים. כל תפילה אנחנו אומרים את זה, ואנחנו מבקשים שם ברך עלינו את השנה הזאת. מה זה השנה הזאת? השנה נגמרה כבר, אבאלה, נגמרה. מה יש לבקש? עוד כמה דקות כבר יהיה ראש השנה. מה אתה מבקש? ברך עלינו את השנה הזאת. אלא תלמדו כלל, השפע האלוקי יורד לעולם ביחידות של שנה. זאת אומרת, למשל לשון הגמרא, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה. זאת אומרת, התקציב נגמר בראש השנה, ומתחילים שנה חדשה לגמרי. כל מה שהיה עד עכשיו, זהו, תשכחו, נגמר לטוב או למוטב. זאת אומרת, אם אדם היה לו פרנסה השנה הזאת, לא קשור כהוא זה מה יהיה שנה הבאה. אין שום חזקות, זה נקרא. אין, שמע, כבוד הרב, אני כבר בן 40, כל שנה יש לי פרנסה. למה שנה לי שנה הבאה? למה? כי כל שנה זה עולם חדש. עד כדי כך אני אמחיש לכם עד כמה הדבר הזה עוצמתי. אנחנו נוהגים לתקוע בשופר בראש השנה. מבחינה קבלית, ביום ראש השנה נברא אדם הראשון. זה יום השישי של הבריאה. ואנחנו חוזרים חזרה כולנו לתחילת הבריאה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים כביכול כמו אדם הראשון. וכל מה שעבר האדם הראשון, אנחנו עוברים על זה גם בראש השנה. זה נקרא יום הרת עולם. הרת מלשון הריון. כאילו אנחנו נכנסים להיריון מחדש, נולדים בראש השנה. וממילא, שימו לב טוב, אנחנו נוהגים לתקוע בשופר. כמה סיבות? סיבה אחת, שופר אין לו, זה לא כלי נגינה. בשופר נופחים נפיחה. כאילו אין בזה כלום, זה רק נפיחת אוויר. אותו דבר כמו שאלוקים נפח באפיו נשמת חיים, באדם הראשון, סך הוא הכניס בו אוויר, זה מה שאנחנו עושים בתקיעת שופר, ובאותו רגע אנחנו חוזרים כביכול לזמן הלידה של אדם הראשון. לכן תוקעים בשופר. אבל שימו לב טוב, למה דווקא שופר? למה לא חצוצרה? למה לא, לא יודע מה, איזשהו חליל? תגיד לי, לא כבוד הרב, לא היה חלילים פעם, לא היה חלילים. למה דוד המלך הלא כינור? זאת אומרת שהיה פעם חלילים. זאת אומרת, דווקא שופר, מסיבה אחת, שימו לב טוב, כי ביום ראש השנה הייתה עקדת יצחק. במקום יצחק נעקד שם איל. הקרן של האיל זה השופר. מה אכפת לי מיצחק? אלא על פי הקבלה זה הולך כך. יש לנו 3 אבות עם 3 מידות. יש לנו את אברהם, מידת החסד, יצחק, מידת הגבורה, מידת הדין, ויעקב הוא באמצע, מידת התפארת. כיוון שיום ראש השנה זה יום הדין, האבא הדומיננטי בו הוא דווקא יצחק. ולכן, יצחק הזוהר אומר, למה קוראים לו יצחק? משום קץ חי. הוא נפטר בעקדה, נפטר. הנשמה שלו יצא. והאלוקים החזיר לו את הנשמה מבחינת תחיית המתים. ולכן, מי שמתפלל תפילת 18, יודע שיש לנו את 3 ברכות הראשונות, הראשונה מסתיימת מגן אברהם. זה כנגד אברהם אבינו.
הברכה השנייה היא מחיי המתים כנגד יצחק. זאת אומרת, תקשיבו טוב עכשיו, בראש השנה כולנו נעבור תחיית המתים. נגמר, ראש השנה נגמר, החיים נגמרו. אתה מקבל תקציב חדש לשנה הבאה, לעוד שנה. זה כל כך חזק, ואני אסביר לכם עד כמה זה נכון. שהפסוק אומר, עם נברא יהלל כה. כל עם נברא בראש השנה. ולכן, ההלכה היהודית פוסקת שולחן ערוך. אם לא ראית חבר שלך או חברה שלך, חברה שלך, שנה שלמה, כן? לא ראיתם. הוא היה בארצות הברית, בסדר? עבד בעגלו. בעגלו בזמן קריבי, נאמר מן. איזה, אני אומר, אני חזרתי עם ארצות משבועיים, שבועיים, הייתי שבועיים. אתה רואה את הישראלים, הם ירדו לשם לעשות כסף. כולם, אך לא יורד כאילו סתם כסף. ואתה רואה, כולם בוכים, אין לי כסף, אין פרנסה, הרם, עצום קשה, קשה, קשה פה. אז תחזור לארץ! לא, לא, לא נעים, כאילו. כולם ישאלו אותו כמה הבאת, אה? אילו, אילו. רק מהבושות הוא נשאר שם, וזה כזה, זה מצחיק. הוא סובל שם, מסכן, לבד. הוא נשאר, אולי יבוא איזה יום אחד שלה. נגיד, חבר שלך היה בארצות הברית שנה, בסדר? לא ראית אותו, נהדר. הוא חוזר אחרי שנה, אם זה באמת שאתה חוהב, חבר שאתה אוהב אותו, לא סתם כאילו אומר, אחי, מה העניינים? לא, אחי, אוהב אותו באמת. אם אתה באמת אוהב אותו, לא ראית אותו שנה, ההלכה היהודית פוסק, אתה בא לשדה התעופה בן גוריון, איך שאתה רואה אותו, אתה מרביץ דרכה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, מחיי המתים! בשם המלכות, מחיי המתים, זה הלכה. למה? כי אם לא ראית אותו שנה, ודאי עבר עליו ראש השנה, הוא קם לתחייה. שמעתם? זה הלכה מפורשת. זה לא כאילו סתם... מחיי המתים, איזה יופי. אנחנו בראש השנה נבראים מחדש. הדבר הזה כל כך משמעותי עבורנו, כי כל אחד מאיתנו, בלי להכיר אתכם, יש דברים שהשנה האחרונה טעונה שיפור. אחד הפרנסה, אחד בזוגיות, אחד עם הילדים. כל אחד נתקע איפשהו, יש דד אנד כזה, תקוע, תקוע. יש לך הזדמנות, עכשיו בראש השנה, להתחיל התחלה חדשה, ממש התחלה חדשה. עד כדי כך, שאחד החברים שלי למקצוע, קוראים לו הרב שטיין, הוא נתן הרצאה בחיפה, והוא אמר להם, תדעו לכם, תחת המתים, קראו את השמיים! ולא בכדי, הגמרא אומרת ששניים, שתי נשים נפקדו בראש השנה, שרה וחנה. חנה, אימא של שמואל הנביא, כן? היא לא היה לילדים. הייתה עולה כל שנה להתפלל, להתפלל, לא עבד, לא עבד כלום. שנה האחרונה שהיא באה להתפלל, היא התפללה כמו שצריך כנראה. אלי הכהן, שהיה הכהן הגדול שמה, אמר לה, תדעי לך, ונתן לך האלוקים את שאלתך. אבל כתוב שם בלי א', לא שאלתך, אלא שילתך. לא הייתה לה בכלל שיליה. ונעשה לה נס בראש השנה והיא נפקדה. מעל הטבע, אותו דבר שרה. שרה לא יכלה ללדת, אין לה רחם בכלל, לא היה לה. ובורא עולם מחדש את העניינים, ויש, יש. נולד יצחק, דווקא יצחק, שימו לב טוב. שתחיית המתים. ולכן בראש השנה יש הזדמנות, הזדמנות להיוולד מחדש. זה הרב שטיין דיבר לחבר'ה אלה בחיפה. היה שם עורך דין בן 52, הקשיבו נא לי טוב. בן 52. התלהב מהענייני הזו, זו התחלה חדשה. לא היה להם ילדים, הוא בן 52. הוא מתקשר לאשתו בסוף ההרצאה, אשתי, It's now or never. ראש השנה. אנחנו קוראים את השמיים, לא יוצאים בבית כנסת בכלל. תקשיבו טוב. אחרי 6 חודשים מקבל הרב טלפון ומגיע למזל טוב בדרך. האישה בת 50, הוא בן 52. אני מיד בדקתי אם זה אפשרי, רק שנייה. האישה בארץ הכי מבוגרת שילדה בלידה טבעית בת 51, הכי מבוגרת בעזרת טיפולים בת 64. יפה, אה? יש תקווה. אבל ראש השנה, זה היום, זה היום, שבו אנחנו נקבל הכל כולל הכל, כל מה שאנחנו מאחלים לעצמנו. ולכן ראש השנה מתחיל, קודם כל, עם תפילת ערבית, וזו תפילת ערבית הראשונה של השנה, מאוד מאוד להשתדל להשאיר כמה שכל אחד יכול, ואז חוזרים הביתה, עושים קידוש, סעודה, ובסעודה יש את הקטע של הסימנים. מה זאת אומרת? שלוק אחרון. קשה לי לפרץ, כמו סיגריה האחרונה, אתה מכיר? יש כאלה מעשנים, עד השבונג האחרון. שנייה, אחי. פתר, מה קרה? זה זרוק את זה, לא, לא, לא. כמו בקפה, אני בקפה שותה עד הסוף, כאילו, אפילו אצלי גרגירים כאלה ש... בקיצור, מגיעים הביתה יש קידוש. הקידוש כמו כל יום טוב,
ואז אנחנו עושים למעשה נטילת ידיים, המוציא לחם מן הארץ, אוכלים קצת מהלחם, ואז יש את התופעה של הסימנים. מה זאת אומרת סימנים? מביאים לשולחן כל מיני סימנים, שהרעיון בזה, הגמרא אומרת סימנה מילתא. זאת אומרת, כל מה שאתה עושה בראש השנה, זה סימן לכל השנה כולה. ולכן משתדלים לא לאכול דברים חמוצים בראש השנה, לא דברים חריפים מדי בראש השנה, הכל בסימן מתוק. כדי שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה. ולכן יש את התפוח בדבש, ולכן יש את התמרים, וכל דבר, לפני שאנחנו אוכלים אותו, אנחנו אומרים, יהי רצון, מעין תפילה כזאת, למשל, על תמר, יהי רצון שיתמתקו גזרותינו, או שיתמו אויבינו, כל מיני, משהו שמרמז על אותו פרי, אומרים את היהי רצון, ואז מברכים ואוכלים. סתם ברמה הפרקטית, מברכים קודם כל על התמר, בורא פרי העץ, ופותרים את כל השאר, ויש עוד כמה דברים שאוכלים שם, כמו לוביה, רוביה, כל דבר מנהגים שלו. זה דברים כאלה זזים, רוטטים כאלה, סתם לא, זה כל מיני כאלה שויות למיניהם, תרדים, יש כל מיני מנהגים. לא מברכים בורא פרי אדמה על דבר כזה, כי זה חלק מהסעודה, זה כמו שויית בסעודה. לא מברכים על זה. אז לוקחים בננה, מברכים עליה בורא פרי אדמה לפתור את כל שאר הדברים. זה סתם ברמה פרקטית. הרעיון הוא, כל דבר שאתה עושה בראש השנה זה סימן. ולכן, אסור לכעוס בראש השנה. כי מי שיכעס בראש השנה, יכעס כל השנה. ודווקא יצרה יודע את זה, מזמין את כל הדודים לסעודה, כולם באים. הנה אח של בעלך, איך שמח, כל הילדים שלו כאן, כולם. כל המשפחות, יש. עכשיו מה? זה חגיגה, שנה זה ארבעה ימים, ארבעה ימים. בוא נה, לא הגיוני כל החבר'ה האלה. תביא שק השנה אוהלים, תתחיל... איך נשרוד את זה, איך נשרוד את זה, אה? תשמעו, קחו בלוני חמצן, שנורקל. אני אמרתי עצמי, הכי טוב, תהיה חירש, עיוור, אילם. אל תענה לאף אחד שום דבר, אתה רק מהנהן בראש, מחייך. מי שצריך עזרים, קח איזה כדור, סתם לא. אבל אל תגיב, אל תגיב, זה לא הזמן, חמוד שלי, לא הזמן. כשהייתי בארצות הברית, הכי חשוב ראש השנה. היום הראשון הוא הכי חשוב, השני חשוב בדרגה השנייה וכן הלאה. ודרך אגב, סתם אני אומר לכם, כתוב בזוהר, שלא טוב לבקש בקשות פרטיות בראש השנה. מי שמבקש כאילו, תביא לי, תביא לי, תביא לי, זה כמו, אומר הזוהר, כמו כלבלב. שאומר, הב, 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 תן, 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 תן. אז מה, לא נבקש? כאילו, אם לא עכשיו, אם מתי? אומרים, משל, למה הדבר דומה? אומרים, תארו לכם, היה מלך, בסדר? אלו ארבעה בנים. יום אחד הוא החליט לבנות איזה עיר, והוא שואל את הבנים שלו, מי רוצה לעזור לי? הבנים מצביעים, אוקיי, מה אתה רוצה שאני אתן לך? אומר אחד הבנים, תן לי ברזל, אני בונה לך בניינים. השני מתן לי לבנים, אני אבנה לך עתירות. השלישי אומר, תן לי כוס קולה. הוא אומר, אתה בסדר? מה זה כוס קולה? פוף, פוף, בקור, נוגח בו. מתעלל בו קצת, מה זה כוס קולה? אתה מתבייש? הוא היה מצמם. אמרנו, ארבעה באים למלך. השלושה, דיברנו להם עד עכשיו. הבן הרביעי, לא לאף על ישראל, שכב בבית חולים, והוא כבר כמה חודשים לא זז, מסכן, מסכן, מסכן. המלך והבנים שלו הלכו לבקר את הבן החולה. בשלב מסוים הרופאים אומרים, יש תזוזה בבן, הוא מזיז, הוא זז, הוא מזיז את השפתיים קצת. האבא ניגש אליו, מה הבן, מה הבן? הבן לא חושב לו, אבא, אני רוצה לשתות. אבא, וואי, הוא דיבר, תביאו לו לשתות. הבן הזה שביקש קולה, אמר לאבא, אבא, יש לי שאלה, יש לי שאלה. למה, למה, למה? אני ביקשתי לשתות, הוא ביקש לשתות. למה אני חטאתי מכות, והוא תרץ כל היום בשבילו? אמר לו, אבא, טיפש, אתה בריא, תהיה לי בריא. אז מה אתה עכשיו בוחל לי? תיקח את כל המתה, זה מגיע. אחים שלך ביקשו לבנים, יני, דברים מצנים, מה אתה ביקש קוס קולה? הוא חולה! אפילו רק לשמוע את המילה שלו, אבא! אני שמח. תקשיבו טוב. התקופה של הזוהר, זה אנשים קדושים, טהורים. אולי לגביהם לא צריך לבקש בקשות פרטיות. אבל אנחנו כאלה חולים. בורא עולם שמח, אפילו רק אני אומר לו, אבא, אבא, אני רוצה את זה. הבנתם? לכן היום מותר לבקש בקשות פרטיות. ולכן אומר הזוהר, יש שני ימים של ראש השנה. שני ימים. היום הראשון אנחנו מתקנים על פי הקבלה את דבר שנקרא פנימיות העולמות. היום השני את חיצוניות העולמות. מה זה קשור אלינו? קשור שביום הראשון אפשר להתפלל על דברים רוחניים, זה פנימיות העולמות, וביום השני להתפלל על דברים גשמיים, פרנסה, בריאות, ילדים, אישה וכן הלאה, אבל זה חיצוניות העולמות. אבל תמיד לבקש, לא סתם בשבילי, אלא לבקש כדי כביכול שיצא לקדוש ברוך הוא מזה משהו. תן לי פרנסה, יהיה לי יותר משהו ודעת ללמוד תורה. תן לי אישה שאני אנצל מכל מיני בלגנים, וכן הלאה. או ייכנס לכל מיני בלגנים, תן לו כל אחד. כל אחד לפי משהו בחר. אבל...
לא לכעוס בראש השנה. לא משנה מה קרה, התהפכו, הבקבוקים נפלו, הילדים קפצו, השכנים, לא יודע מה, לא אכפת לכם. תלמדו. אני שהייתי בארצות הברית, שמענו על אישה אחת, ככה סיפרו עליהם שם, שזוג התחתן, האישה הביאה נידוניה לחתונה, קופסת נעליים. זהו, קופסת נעליים. הבקשה שלה מבעלה, בחיים אתה לא פותח את הקופסת נעליים הזאת. לא, לא פותח. טוב, הוא הסתקרן, אתה יודע, שאומרים לך, לא, אתה מה זה בא לך? אבל מילה שלו זה מילה. אחרי 10 שנים של נישואים, הוא אומר לה, רייזל, רייזל, תני לי להציץ בנו. לא, לא, זה לא. טוב, מילה שלי זה מילה. חתונת כסף, 25 שנה, רייזל, תני לי להציץ בנו. לא! גבר אמיתי, לא. היא כבר בת 90, על ערס דווי. אומר לה, רייזל, רייזל. נו עכשיו, להציץ, להציץ, משהו. אמר לו, טוב, אבל מהר לחזור. הוא רץ, הוא מוציא את הקופסה, הוא התרגש, פותח את הקופסה. הוא רואה 5,000 שקל, ושתי מפיות, כתוב עליהם לכבוד שבת קודש. מה זה, מה זה? חוזר לאשתו, אומר לו, ריסל, מה זה, מפיות? אומרת לו, אני קיבלתי עם אמא שלי, סגולה לשלום בית. היא אמרה לי, כל פעם שבעלך מעצבן אותך, אל תעני לו, אל תגידי לו, כנסי לחדר, תרקמי מפה לכבוד שבת קודש, את תירגעי ובסדר. אז הוא אומר, וואי, תשמעי, אני במצב טוב, רק הצבנת לך פעמיים, שתי מפיות. הוא אומר, לא, 5,000 שקל זה מה שמכרתי כבר. בראש השנה, נא לאמץ את זה. זאת אומרת, לא להיכנס לחדר לתפור, אבל בכל זאת, אם מעצבנים אתכם, תדחו את זה. תחו, תחו, לא עכשיו, לא יכול להתעצבן, לא יכול לכעוס, שום, חייך, זהו, ככה. כל הראש השנה אתה ככה. כי מה שיהיה בראש השנה, תזכרו, ככה יהיה כל השנה. ממילא גם אומרים חז"ל, לא להיות עצובים בראש השנה, ולא לדאוג יותר מדי. זאת אומרת, עצם היום הקדוש הזה, אין ספק שזה יום של דין, זה לא משחק. זה יום של משפט, זה יום שאני עומד מול בורא עולם, ואני מודע לזה, שכל החיים שלי עכשיו, נחתכים פה. כשהרבי מקרלין, האדמו"ר מקרלין, צדיק יסוד עולם, זכר צדיק קדוש לברכה, שהוא היה מתפלל שליח ציבור, בימים נוראים, אז שנה אחת הוא בא להתפלל, והאשכנזים מתחילים את התפילה במילה המלך. ככה זה התחלת התפילה שלהם, בראש השנה, בקול רם, המלך. איך שהרבי מקרלין הוציא מהפה שלו, המלך, התעלף. התעלף. כשהעירו אותו, פשוט הרבי, מה קרה, למה התעלפת? הוא אמר שאיכשהו התחיל להתפלל, הוא נזכר בגמרא. הגמרא מספרת על רבי יוחנן בן זכאי. תקופת בית שני שהיה מצור על ירושלים של הרומאים, אז עמדו להחריב את ירושלים. רבי יוחנן בן זכאי החליט לברוח מירושלים, לדבר עם אספסיאנוס הקיסר, לסגור איתו איזשהו דיל. אז הוא ברח מירושלים, הוא הגיע לאספסיאנוס הקיסר ואמר לו, שלום עליך המלך, שלום עליך המלך. אמר לו אספסיאנוס הקיסר, אתה חייב פעמיים מיתה. פעם אחת אתה חייב למות, כי אני לא מלך. מלך, אתה קורא לי מלך, זה במלך אמיתי. ואם אני כן מלך, אז איפה היית עד עכשיו? איפה היית עד עכשיו? אמר הרב מקרני לעצמו, אני בא פתאום אומר, המלך. בורא עולם כביכול אומר לי, אם אני המלך, איפה היית עד היום? איפה עכשיו אתה בא, תן לי פרנסה, תן לי בריאות. אתה לא מתבייש כאילו? איפה היית עד עכשיו? איפה היית עד עכשיו? אז מצד אחד אני יודע שזה יום מדהים. אני מבין שהחיים שלי פה, החיים, זה לא משחק. זה לא משחק, זה חיים של הילדים שלי, זה חיים שלי, זה חיים של אשתי, זה כל עם ישראל, כל עם ישראל, זה לא משחק. אם תהיה מלחמה, לא תהיה מלחמה, הכל זה נגזר ביום הזה. זה היום הכי חשוב של השנה. הכי חשוב של השנה. וכל אחד מאיתנו רוצה שלו שנה טובה. אני אומר לך, אתמול היה הרצאה בחולון. תראו, הרי אדם לא יכול לצפות שום דבר, לא תמיד יש סוף טוב. הייתי אתמול בהרצאה בחולון, ניגש אליי יהודי, אמר לי, הרב, אתה שמעת את הסיפור שהיה בחולון? אמרתי לו, מה? אמר, ילד קטן, ילד טבע בבריכה, ילד בן 5 טבע בבריכה. לצערנו הרב, יותר מדי סיפורים של טביעות בזמן האחרון. ילד קטן טבע בבריכה, הוא היה 3 דקות מתחת למים. 3 דקות מתחת למים. הוציאו אותו שהוא גמור, זהו, מחוסר הכרה, זהו. ישר לבית החולים, מודיעים להורים שלו להגיע לבית החולים. אמא שלו שומעת את זה, הרופא יוצא אומר לגברת, הסיכויים שהוא יקום מהמצב שלו הם אפסים, אפסים. למה? חדרו מים לריאות, זה למוח, זה 3 דקות תחת למים, אין שום סיכוי, אין סיכוי. תקבלו את זה ותתחילו לחיות בצורה של מודעות, שזה רק עניין של זמן, שאני מבשר את הבשורה הנוראית. אמא שלו אמרה, אני נשבעת לכם שהבן שלי יחיה. הוא יחיה ואתם לא תגידו לי שהוא ימות. עכשיו, אישה דתייה, מה זה נשבעת פה עכשיו? זה לא משחקים.
אמר לה, בעלה סיפר את הסיפור. הוא אמר לה, תרגי, מה זה זה? היא אומרת לבעלה, הרי אתה יודע שאני בלנית. אני עובד במקווה. שנים בהתנדבות, שנים. לא ביקשתי אגורה. אני בא בשעות לא שעות, בימים לא ימים, על חשבוני. אני עובדת במים! לא שייך שהבן שלי נטבע במים! אמר לי האבא, ערב שבת, הבן פתח את העיניים פעם ראשונה, התחיל הדברים להשתקם לאט לאט, היום הוא בריא ושלם, הוא אמר. אבל לצערנו רב, לא תמיד יש כזה סוף טוב, אה? כל אחד מאיתנו רק ישחזר מה היה בשנה האחרונה, כמה צרות, איזה פחד. יש לנו הזדמנות ראש השנה לשנות. יש לנו ראש השנה לנצל את זה. ולכן שימו לב טוב, בלילה של ראש השנה, אחרי שגמרנו את הסימנים, וכל אחד עם התפילות, שמתי התכוון, שמתי לי שנה טובה מתוקה, לי ולכל עם ישראל. סיימתי את הסעודה, אומר הארי הקדוש, כדאי לקרוא 4 פרקים של משניות מסכת ראש השנה. בנים, בנות, כולם יכולים. 4, זה נמצא בסידורים, במחזורים בדרך כלל. 4 פרקים ראשונים של משניות של ראש השנה. זה כנגד 4 אותיות הוויה, להכניס שפע לתוך החיים. הולכים לישון מוקדם. למה? כי מחר צריך לקום בבוקר כמה שאתה מוקדם. כי חזרנו שבבוקר דנים את האדם. אז עדיף להיות מוקדם, ער, לקרוא תהילים, לבוא לבית כנסת, מה שאתה יכול, אל תישן מאוחר, זה לא זמן בראש השנה. הגמרא אומרת שלא לישון בראש השנה בכלל. אומרת הגמרא, מי שישן בראש השנה, חס ושלום המזל שלו ישן כל השנה. אז הכוונה היא עד הצהריים, מהבוקר עד הצהריים, לא לישון. להשתדל לקום מוקדם, תבוא לבית כנסת, תהיה בן אדם, פעם אחת בשנה תבוא. ממילא, שימו לב טוב. בתפילת ראש השנה, הדבר העיקרי, מעבר לתפילה עצמה, זה מצוות תקיעת שופר. בתקיעת שופר זה עת רצון הכי גדולה של השנה. ברגע הזה, כל מה שתהרהר בראש, יהיה. זו עוצמה אדירה, אין לכם מושג. בקבלה, מי שראה פעם את סידור הארי הקדוש, מה קורה בתפילה, זה מדהים. יש 3 דרגות שמה. יש 3 סדרים כאלה. אנחנו תורכים סך הכל 100 תקיעות, זה מחולק ל-30, 30, 30 ו-10 האחרונות. על פי הקבלה, יש לנו 3 רבדים. רובד אחד עליון של מחשבה, שמחולק ל2. אני חושב לעשות משהו, ואני לא חושב לעשות משהו. זאת אומרת, אני חושב בראש, מה אתה אומר? לעשות או לא לעשות? 2 סוגי מחשבות. 2 סוגות המחשבות כנגד העין הימינית, העין השמאלית. ובסוף משהו יכריע, זה הדבר השלישי. אותו דבר, יש לי רובד של הרגשות. בא לי, לא בא לי, כן? נגיד אני חושב לעשות משהו, פתאום אני חושב רגע, בא לי או לא בא לי? זה מתחשק לי כזה, זה עניין של רגשות, זה לא עניין של שכל. אני רוצה, אני מבין שכדאי לי, אבל בא לי, לא בא לי. זה רובד שני, כנגד זה יש לי יד ימין, יד שמאל. ומה שיכריע באמצע זה מה שיהיה בפועל. זה הרצון שלי. רובד תחתון זה רובד של מעשה. זאת אומרת, נגיד החלטתי, אני מבין שכדאי, אני רוצה, אבל אין לי כוח. אני אומר על עצמי, אני מודה. הייתי עייף, חזרנו, טסנו, אני אומר לכם, מסביב העולם. כדי לחסוך כסף. יש קונקשנס, שמעת את זה? קונקשנס. אתה נוסע ככה, ככה, ממשיך ככה. בכלל, היה לי סרט. אני חייב לספר לכם משהו. טיסה האחרונה, היינו באייר קנדה. עכשיו, חיכינו בשדה התעופה בטורונטו. הגעתי לטורונטו, הייתי בארצות הברית. אמרנו ככה. הגענו לטורונטו, אנחנו חכים שם, פתאום, אזעקה ביטחונית, כל החבר'ה של טיסה של ישראל לפנות השטח. מה קרה? יש התראה. אני ישר אמרתי, ישר ידעתי, זהו, זהו. למה עשו לי קונקשנס? הייתי לאל על וזהו. מי זה אייר קנדה בכלל? התחלתי לפחד קצת, אני מודה. פתאום, תקשיבו טוב. אמרנו, תעבירו את הדברים שלכם. אז היינו צוות שלם של הידברות. אז אחד הפעילים של הידברות בא לקחת התיק שלו ורצה ללכת, אז הוא השאיר תיק אחד. איכשהו חוזר לקחת התיק שלו, מישהו שיושב ליד התיק, תופס לו את התיק, אומר לו, תראה, היית, לא היית פה 5 דקות. יכולתי לעשות פה פצצה, שהוא עצבני כזה. עכשיו, הפעילים של הידברות אומר לו, תביא את התיק, בסדר. לא. אתה רואה אותו עצבני כאילו, ואני רואה את זה. אמרתי, אוקיי, הוא מחבל. הוא לחוץ, הוא מחבל. אני לא מוריד את העיניים ממנו, אני אעלה עליו עכשיו. עכשיו, תמיד אני עייף, מת, ויש לנו איזה יומיים. אני אמרתי, אוקיי, אני עכשיו בולש עליו. פתאום אני רואה שכולם עוברים בידוק ביטחוני, הוא לא. מראה משהו פה ככה, נכנס. אמרתי, איזה טריק למחבלים האלה יש. ראית? זייפו כזה, הוא נכנס. איך לא עלו עליו? עכשיו, רציתי להגיד לשומר, check on this guy, אוקיי? אל פחדתי, אל תסתבך, שב בשקט, אתה תצפה מהצד, תראה מה קורה. ואני עוקב אחריו. כי זה בשלב הזה הוא נעלם לי. אנחנו עולים למטוס,
הוא דייל! אמרתי, איזה טכניקה עולה למחבלים אלה. נהיה דייל! דייל הוא נהיה! כל המטוס, לא, תמתי עין, אני ככה. סתם לא ישנתי, סתם לא ישנתי, בחור טוב, מה אתה רוצה מהבן אדם? סתם הלך לי כל הסרט, הייתי מוכן כבר זוז, אני קופץ עליו באחורה, חונק אותו. סרטים. בקיצור, אז בגלל שלא ישנתי זה יומיים, הגוף שלי בוגד בי, כן? למשל, היום בבוקר, לא בבוקר, כאילו, הייתי כאן בתפילה, אמרתי, טוב, אני אנוח קצת. נחתי שעתיים, ואחרי זה, בראש אמרתי, קום. כדאי לקום, אוקיי. העברתי את זה עובד המעשה, בא לי גם לקום. אבל הגוף שלי אומר, שכח מני, שכח מני, שכח מני. הבנתם? זה רובד המעשה. כאילו, אומרות שאני... תקיעת שופר, שלושה חלקים. עיקר התיקון של התפילה, של התקיעת שופר, זה שלושה סדרים. זה מתחיל שופרות, זיכרונות, מלכויות, זיכרונות ושופרות. זאת אומרת שכל אחד מתקן רובד מסוים. כשאני שומע תקיעת שופר, אני מכוון לתקן את הרובד של המחשבה, שהמחשבות שתהיו נקיות. שיהיו לי מחשבות טובות, תפסיק לחשוב רק רע, רע, רע. למרות שאחד שם, מבוגר, בשדה תעופה אמר לי, הוא אמר לי, מה זה פסימיסט? אמר לי, זה אופטימיסט עם ניסיון. אבל זה לא נכון. תפסיק לחשוב רע, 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 רע. בראש השנה אל תחשוב רע. כי אם תחשוב רע בראש השנה, כל השנה תחשוב רע. תחשוב טוב. בסדר, אז אני מכוון בתקיעות הראשונות לטהר לי את המחשבה. מחשבות שמטהר לי את הלב. ותאר לי בנו לעובדך באמת, כמה הייתי רוצה להיות באמת קרוב לקדוש ברוך הוא, בלי טינה, בלי עצבים, בלי כעס על אנשים. די, די, די כבר. השופר מנקה אותך, כי זה יוצא קול פנימי מאוד השופר. השופר כאילו יוצא מהבטן, החוצה, כאילו אין שום דבר שמפריע לו. זה קול של צעקה כזאת. והדבר האחרון זה רובד המעשה. שיש הרבה מאוד אנשים, שרוצים להיות טובים, משתדלים להיות טובים, אבל בפועל הם לא מצליחים. כמה אנשים רוצים להיות לא לכעוס ומכועסים, כמה אנשים רוצים להיות מוצלחים ולא מצליחים. השופר בא לתקן את הכל, בא לזעזע. שופר משום שפרו מעשיכם, בא לעורר אותנו, להשתנות. אבל בשביל זה צריך דרך, צריך סימנים בדרך. כל זה ועוד, נעשה אחרי ההפסקה. פנגר בשבילי זה הדלק. הרב פנגר לימד אותי שרב זה לא מילה גסה. הוא בן אדם שמתעיל אותך באנרגיות חיוביות. צריך לבוא לראות פעם אחת בשביל להבין. מדהים, מדהים, מדהים. הרב פנגר. מוזמנים. שווה לבוא. אווירה משגעת. לא יודע מה. טוב, בוא נסכם מה שדיברנו עד עכשיו. למעשה יום ראש השנה, הוא היום אולי החשוב ביותר בשנה מבחינת ראש כלפי הגוף. תמיד הראש הוא יותר חשוב. הכל מתחיל בראש, סוף מעשה במחשבה תחילה. ממילא יום ראש השנה הוא המקביל ליום בריאת אדם הראשון. וכיוון שאדם הראשון באותו יום שהוא נולד, באותו יום הוא חטא, באותו יום הוא עשה תשובה, באותו יום נמחל לו, אז הוא עמד בדין. ככה כל צאצאיו אנחנו עומדים בדין. כאשר יש תהליך שלם, אני לא יודע, אולי שבוע הבא אנחנו נדבר על זה, ישנו תהליך שלם שבעצם מה שאירע לאדם הראשון, שזאת אומרת שהוא היה לכאורה גב אל גב אל חווה, הם נבראו כזכר ונקבה ברעם, קראת שמם אדם, הם היו מחוברים, והאלוקים למעשה בראש השנה עושה דבר שנקרא על פי הקבלה נסירה, הוא מפריד ביניהם. ואז מביא את העזר כנגדו. כל התהליך הזה אז קרה ביום אחד, אצלנו הוא התרחש במשך למעשה 10 ימים. זה יתחיל בראש השנה, כאשר בשופר זה רגע הנסירה, ואז השיקום של חווה, שהיא בעצם בנויה מ10 ספירות, התרחש ב10 ימים שנקראים 10 ימי תשובה. שביום האחרון שעשית עם התשובה, זה יום כיפור, היא באה מושלמת, ואז הייחוד השלם בין אדם לחווה. בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ולכן,
יום ראש השנה זה יום הדין, בו, כמו שאמרנו, השנה כולה נקבעת על פי היום הזה. אם אני בא לזרוע זרע באדמה של עץ גדול, אקליפטוס או להבדיל, למשנה, אבוקדו או מנגו, כל העץ הענק הזה היה בפוטנציאל בזרעון קטן שזרענו אותו באדמה. לא ייתכן שיהיה משהו בעץ שלא היה בזרע. זאת אומרת, הכל היה מקופל בזער אנפין, ומלא אותו דבר ראש השנה. זה יום אחד שבו מקופל הכל כולל הכל. איך שאני אראה ביום ראש השנה, כך אני אמור לראות במשך השנה, זה לא מה שאי אפשר לשנות לאחר השנה, אבל הרבה יותר קשה. זוכן, אם הממשלה החליטה על תקציב מסוים, בזמן חלוקת התקציב זה את הרצון, אחרי זה לשנות הרבה יותר קשה. כבר אולי בחירות וכן הלאה, זה הרבה יותר מסובך. כך גם במשך השנה. לכן עיקר ראש השנה זאת תקיעת השופר. כל שאר הדברים זה סימנים. תקיעת השופר בא לציין מספר דברים, הן ההתעוררות. כמו שאדם ישן, מאירים אותו עם איזשהו שופר. שופר משל שפרו מעשיכם. אמרנו שבשופר נופכים את הנפיחה של האוויר, וזה המקביל לנפיחת הנשמה באדם הראשון. אנחנו נבראים מחדש, תחיית המתים. מאלה מתחילים דף חדש לגמרי. אבל צריך להיזהר מהרבה הרבה דברים בראש השנה, אם זה כעס, דאגה. להשתדל כמה שיותר ביום הזה להתאמץ. להיראות כמו שאנחנו רוצים להיראות. אולי תדעו כמו שאנחנו צריכים להיראות, ופחות כמו שאנחנו באמת נראים. וזה לא הצגה, כי אני מודה על עצמי, כל שנה, אספר לכם את זה נראה לי, אני מתקשר לאמא שלי, לבקש סליחה. כי צריך לבקש סליחה, יום כיפור זה נכון שזה זמן העיקרי לבקשת סליחה, אבל כדאי להקדים את זה כבר לערב ראש השנה, מכיוון שביום ראש השנה זה יום הדין. לא הייתי רוצה להכנס ליום הדין עם חבילה, לא רצויה, כן? אז כדאי מאוד לבקש סליחה לפניכם. פעם סיפרתי לכם את זה, הרבה פעמים סליחה מעכבת הרבה מאוד דברים. זאת אומרת, פעם סיפרתם את הסיפור הזה שהיה אירוסין בבני ברק, במהלך האירוסין הגיע דוד של החתן לבית של הכלה, שם נערכו האירוסין, והדוד של החתן רואה שהוא מזהה את אבא של הכלה, הם למדו ביחד בישיבה. תוך כדי חילופי דברים, נזכרים, חיבוקים, נשיקות, צחוקים, הם מעלים זיכרונות, ואז הדוד של החתן אומר לאבא של הכלה, תגיד, אתה זוכר שהיינו בישיבה? אתה זוכר שנעלו אותך בחדר? ונבלת? אתה זוכר? אבא של הכלה שומע את זה כבר עבור 25 שנה. פורץ בבכי. פורץ בבכי. אומר דוד של החתן, מה קרה? לא התכוונתי. אומר לו, אבא של הכלה, תדע לך. אני לא סולח. אני לא מוכל למי שעשה לי את זה. אני עד היום סובל מזה. עברו למעלה מ-20 שנה ואני לא מסוגל להיכנס למקומות סגורים. יש לי פחד מכל מה שהם עשו לי, הייתי בטוח שנגמר לי החמצן, הייתי ילד קטן. לא סולח למי שעשה לי את זה. דוד של החתן שומע את זה, אומר, בואו נעביר נושא, זה אירוסין. אבל בסוף האירוסין הוא רץ לרב שלו. סיפר לו את כל הסיפור שסיפר לכם עד כה, בנוסף לפרט אחד. הוא אומר לו שמי שנעל אותו, זה אני, אומר דוד של החתן. היינו ילדים, סתם צחקנו אותו. לא חשבנו לרגע שזה מה שהוא חושב, וזה מה שהתפתח אצלו. שרינו הרב, אני אומר לכם, אדם לא יודע, הוא אומר איזה מילה. הוא לא יודע מה זה עושה לשני. יכול להיות שזרקת מילה לאשתך, והיא כבר שנה עם המילה הזאת מתבשלת. זה... הוא כבר שכח, הוא לא זוכר שהוא אמר, לא אמר. תגידי לו, אתה זוכר שאמר? מי אמר? אני לא אמרתי כזה דבר. והיא לא שוכחת לך, זה הולכת לישון בלילה, כמה איזה בבוקר, אולי בצהריים. אנחנו לא מודעים למה שאנחנו עושים, באמת, איזה פחד זה. לא מודעים. אומר לו האבא של הכלה, אני לא סולח למי שעשה לי את זה. אז הדוד של החתן רץ לרב שלו, מספר לו את כל הדברים, לא אומר, תשמע, אני נעלתי אותו, אבל סתם, זה היה בצחוקים, מה עושה בזה עניין? אומר לו הרב שלו, מחר בבוקר אתה מרים אליו טלפון, ומבקש ממנו סליחה. אומר לו, דוד של החתן, עזור אותך הרב, הוא לא יודע מי זה. בוא נשאיר את זה בעילום שם. אנחנו חברים טובים, חבל להרוס. אמר לו הרב, חס ושלום. מי יודע מה זה עוצר אצלך? תבקש ממנו סליחה. למחרת בבוקר עומד מול הטלפון, להתקשר או לא להתקשר, זו השאלה. הוא מחליט להתקשר. מרים את השופרת, מחייג את המספר טלפון, ובלב מתפלל שהוא לא יענה. ישיר לו הודעה, זה גם מכובד. אבל עונה לו, שלום. שלום, מדבר פה הדוד של החתן. מה נשמע, איך האירוסין, היה מדהים, גדול. יש לי משהו להגיד לך, אני מצטער שאני ככה הולך סחור סחור, אבל
אתה זוכר שאתמול דיברנו שנעלנו אותך בחדר בישיבה? אז מי שנעל אותך, זה היה אני. דממה מאחורי הטלפון. שקט כזה, אבל צועק. אחרי דקה דומיה, אבא של הקלה אומר לו, אני רוצה להגיד לך תודה. בשבילי עכשיו זה יהיה סגירת מעגל. עד היום הייתי בטוח שסתם הילדים בישיבה התעללו בי, שנאו אותי. עכשיו אתה אומר שזה מעשה שובבות ככה, וזה אתה, אז אני אוכל להשתקם. אני רוצה להגיד לך תודה רבה. ואני משוכנע שלא היה לך קל. אז כמו שלך לא היה קל לבקש סליחה, לי לא קל. אבל אני גם אגיד לך, אני מוחה לך בלב שלם. מחילה גמורה. נפרדו כידידים, ובערב ראש השנה, דוד של החתן מתקשר לאבא של הכלה שוב, תגיד לו שנה טובה. הוא אומר לו, גם רציתי רק לבשר אותך בשורות טובות, אומר הדוד של החתן לאבא של הכלה. אומר אבא של הכלה, מה? אומר, דוד של החתן, רציתי רק לבשר אותך. שאשתי נכנסה להיריון אחרי 26 שנה שלא זכינו לילדים. 26 שנה שלא זכינו לילדים. עכשיו הוא הבין מה הרב אמר לו, לפעמים יש משהו שתוקע אותך בחיים. מי יודע למה זה קרה לך מה שקרה לך. אבל האלוקים מתנהג עם האדם מידה כנגד מידה. זאת אומרת, אין לך למי לבוא בטענות. איך שאתה מתנהג, התנהגו איתך. לכן כאשר רושמים, יש סגולות לעצות ליום הדין. איך להינצל מיום הדין? אחת העצות היא כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. אם אתה תרחם על אחרים, ירחמו עליך. אבל אם אתה אכזר לאחרים, חס ושלום, האלוקים אחד, שמע, אני לא עושה כלום, אני יצאתי במשחק. החיים שלך זה המראה שלך. מה שאתה עושה זה חוזר אליך. מה שאתה עושה, תזכור רק. ולכן, לבקש סליחה, לא צריך לקרות ליום כיפורים, לערב ראש השנה. אבל החוכמה היא לבקש סליחה, לא, אתם מתקשרים לכל החברים, שנה טובה, אם פגעתי בך, בקש סליחה. אתה יודע שלא פגעת, ואתה לא יודע שום דבר. בוא אני אגיד לך, למי צריך לבקש סליחה? לבקש מאשתך. למרות שאומר לך, לא, זה בסדר, בסדר, אני לא אוקר כלום. בפנים מיות יש לו מה לבקש. יש לו. גם אתה תחייכי לי, גם את מבעלך. גם הוא מרגיש כאילו, לא מתייחסים להם, לפי הכבוד המגיע לי. אני לא מוערך, אני לא מוערך. אני כישרון מבוסבס בבית, בבית זה אומר, בחוץ מרגישים אותי הרבה יותר. מבקשים לו סליחה, להורים להתקשר. אני אומר לך, אני מתקשר לאמא שלי כל שנה. אני מבקש סליחה. עכשיו, כשאני מתחיל לבקש סליחה, אני מתחיל לבכות, באמת, כי זה קורה אותי. אני באמת מצטער שאני לא הייתי בסדר. אז אם יש לי אבי, כל שנה אתה מתקשר? אמרתי, אבל תודי שכל שנה אני משתפר קצת. אני משתפר. זאת אומרת, זה נכון. זה חשוב, אנחנו מנסים, אף אחד איתנו לא מושלם. אף אחד איתנו לא מושלם. ואני אומר שזה הזמן, זה הזמן שמת להתאחד. סתם ככה אני אומר לכם, תראו, בכלם, כלם זה הייתה ישיבה, שהם קיבלו עצמם קבלה ביום ראש השנה, לחייך לשני, לקבל כל אחד בסבב פנים יפות. כי מרוב יום הדין והלחץ, לפעמים אנחנו מתבלבל שזה תשעה באב. זה לא תשעה באב, חמוד שלי. זה יום ראש השנה. אז תחייך לשני. תגיד לשני שנה טובה. תאחל לו בשורות טובות. בוא נעשה את זה נחמד, בוא נעשה את זה נחמד. כי איך שאנחנו נתנהג, ככה יתנהגו איתנו. אבל רק אני אומר לכם שלבקש סליחה, לקדוש ברוך הוא שווה המון. אתן לך דוגמה אחת. כשהייתי בארצות הברית, אני לא אגיד איזה ארץ, איזה מדינה הייתי, כדי שלא תדעו בכל זאת, אבל ניגשה אל האישה שבורה לחלוטין. שבורה לחלוטין. איזה מדינה, הכוונה היא ניו יורק, לוס אנג'לס, היינו בהרבה. לצערי. ניגשה אל האישה אחת, שבורה לחלוטין, באמת. ריגשה אותי ממש עד מאות. מסכנה, זה לא... הם זוג, ממש זוג איכותי. הם היו גורים ברמת הגולן. זוג איכותי, היא מאוד מצליחה, בעלה מאוד מצליח. הם באו לארצות הברית לפרנסה, אבל יש להם פרנסה באמת. הבן המובחר שלהם, הבן שלהם, באמת, מושא להערצה, מלח הארץ. תלמיד טוב, ונראה טוב, ובחור אתלט. אין, אין, כל מה שהיא יכולה לבקש, יש בבן הזה. תראו, הקערה יכולה להתהפך על פיה, לצערנו הרב. הוא התחבר עם בחורה לא יהודיה. להורים היה מאוד קשה, בכל זאת הם רוצים נכדים יהודים, ומה הולך פה, מה... אנחנו שנים, המשפחה שלה ניצולת שואה. היא אומרת, אנחנו... ברחנו מהשואה כדי לברוח, אתה מתחתן עם בחורה לא יהודיה, מה קורה לנו? אבל נגד האהבה לצערנו הרב, לצערנו הרב אני אומר את זה.
אין כמעט מה להגיד. קיצור, היא הייתה שבורה, באמת. כעסה עליו, ניסה לדבר איתו. יש לו, אין לי מי לדבר, אין לי מי לדבר. הבן אדם, אתה יודע, אחד שמואב, זהו. דבר לקיר, עדיף, הוא מקשיב לך יותר, תאמין לי. וזה כואב, זה כואב. וכמה שניסה לשדל אותו, להסביר לו, היא לא בשבילך, כן בשבילך. לאט לאט התחילו החבר'ה לעשן. והיא גררה אותו לחברים שמעשנים, ומעשנים יותר ויותר, והבחור הזה נקלע לסמים קשים. מבחור מושלם, תחשבו איזה אבסורד זה. נכנס לסמים, פתאום התחיל להתחצף לאמא שלו, כל הזמן רק תביא כסף, תביא כסף. לא עובד, והחברה היא לא יהודיה, אז פשוט מורידה אותו לשאול תחתית. עד שיום אחד, היא מחליטה, זה לא כבוד בשביל לצאת כי הוא יהודי. זה לא... היא מתביישת בזה. אז היא אמרה לו, תראה, אנחנו כנראה לא מתאימים, אני לא רוצה שהילדים שלי ידעו שיש להם אבא יהודי, כאילו זה בשביל הילדים יעלבו, אני לא יכולה, לא, אני מצטערת, בוא ניפרד. מבחור מושלם. הוא לקח עצמו לבניין עם 4 קומות, והחליט שאין לו טעם לחיים. אמא שלה אומרת שגם השוטרים, גם אמרו שכנראה גם היה לסמים לצערנו הרב, עלה על בניין 4 קומות, והחליט, אם היא לא איתי, אין לי חיים, והוא קפץ. קפץ. היא באה שבורה, שבורה. הבן שלה מתפרק לה בידיים בבית חולים, זהו, בין חיים למוות. בין חיים למוות. היא אומרת שכמה שבועות הוא לא הזיז איבר, רק כולו תחבושות, היא לא יכולה לזהות אותו בכלל, לא יכולה לזהות אותו. בניסי ניסים הוא נשאר עדיין בחיים, נשאר בחיים. אחרי מספר שבועות, היא אומרת, הוא התחיל לפתוח טיפה את העיניים. כשהוא זיהה אותה, הוא ביקש ממנה טיפה להתקרב, והוא לחש לה, אמא, אני מבקש סליחה. היא באותו רגע נשברה, נשברה. היא אומרת, באותו רגע לא היה אכפת לי איזה גויה, מה גויה, לא אכפת לי מה שהוא עשה, אני רק רוצה אותו, רק רוצה אותו. אחרי זה אמר לה, אמא, תתפללי אליי, אני מרגיש שאני הולך למות. והיא התפללה, והיא בכתה, אתה לא הולך למות, תהיה בסדר. וברוך השם, באמת מניסי ניסים הוא חזר לעצמו. הוא לאט לאט משתקם, כמובן שהוא לא יהיה אף פעם כמו שהוא היה. הם מקווים שכן, בעזרת השם שכן, אבל... היא אמרה לי, תראה מה זה. ברגע אחד שכחתי לו הכל, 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 מה שהוא עשה לי, ואיזה עוגמת נפש, ואיזה כאב לב. אמרתי לעצמי, קח אותו דבר בורא עולם. אני אומר לעצמי, אתה מבין, כל השנה היית שובב. עשית שטויות וזה, אתה מבין? לא היית כמו שאתה אמור להיות, בינינו עכשיו, אם אני אמיתי עם עצמי. יום ראש השנה, בורא עולם אומר, עזוב עכשיו, שים הכל בצד, בוא אליי עכשיו, בוא אליי. רק תגיד לי, אבא, אבא, אני מבקש סליחה. אבא, אני רוצה להיות באמת, אני יודע שאתה אבא שלי. אני רוצה להיות ילד טוב. השנה אני אהיה יותר ילד טוב. אני אשתדל. ואז בורא עולם מחליט, כאילו, אוקיי, בוא נראה. ניתן לך עוד שנה, פחות עוד שנה, זה חלוקת תפקידים עכשיו. אבל אם אני לפחות יראה שאכפת לי, אכפת לי. זה אומר הרבה. פעם דיברנו על זוגיות ואמרתי לכם שלפעמים אי בקשת הסליחה יותר חמורה מעצם הפגיעה. כי זה שפגעת, אז הם לומדים אליך זכות, אולי אתה לא ידעת, אולי לא התכוונת, היה לך יום עצוב. יש רכב מסוג אאודי A3, קאיה קארנס, זה שתי מכוניות שונות, אני מקווה, כן? חוסם את החנייה, הבנתם? קאיה קארנס, אאודי A3, פליז, לך תפנה את החנייה. מה עם הקארנס? רק אאודי יצא. בקיצור, אני אומר את זה לעצמי, ציבור יקר, כי אנחנו רוצים להתחיל להתחלה חדשה. בואו נזכור 3 דברים עיקריים. א', יום ראש השנה זה יום בריאה מחדש, תזכרו את זה. בריאה מחדש. זאת אומרת, תחיית המתים. תחיית המתים. כל מה שהיה, לא זכינו להתחתן, כן התחתנו, ילדים, לא ילדים, פרנסה, לא פרנסה, יום ראש השנה אני מתחיל מההתחלה. אבל תעשה סימנים. סימנים הקנה, אפילו משהו קטן, אבל שזה יראה איפה הראש שלך באמת נמצא. מעשים קטנים, אני אוותר בראש השנה. אני לא אכעס בראש השנה. אני אבוא לבית כנסת בראש השנה. אני אשמע תקיעת שופר. אני אשתדל להשתנות, באמת לרצות להשתנות. עם נברא יהלל כאומר פסוק. אנחנו נבראים בראש השנה. ולכן, הדבר השלישי והאחרון, זה תעשה את הצד הראשון. תתחיל, תתחיל. אומר האלוקים, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח את השאר, אבל תתחיל. ואם כבר אמרת לכם מישהו נפל, קפץ מקומה רביעית. כשהיינו בלוס אנג'לס, זה אני לא מפחד, אני אגיד לכם את העיר המדויקת. מדינה מדויקת. כשהיינו בלוס אנג'לס, היה קבלן, קבלן השם חיים. אחו מאוד חמוד, חייב לה הרבה הכרת הטוב, מסר נפש בשבילנו, באמת.
עשינו מווגאס לזה, הכל בו, בחור חמוד חמוד, באמת, אני אומר, כאילו הרבה קראת טוב. הוא סיפר לי שחבר שלו שותף לעבודה גם כן קבלן, החליק מעד מקומה רביעית ונפל גם כן. נפל על הרגליים. ריסק את הרגליים לאף עם ישראל. ניצל, הגיע לבית חולים, עשו מה שצריך לעשות, זהו על כיסא גלגלים, כנראה לכל החיים, לכל החיים. בחור לא דתי, לא דתי בכלל. אשתו אומרת לו, בוא נלך לרבי מלובביץ' שיברך אותך. אז הוא היה חי, אנחנו מברכה. שהרבי יברך אותך, אז ואת הרבנים, מה הרבנים עכשיו? מה, מה יכול לעשות? הרגליים שלי. בוא לרב, מה אכפת לך? נקבל ברכה, מה? אני לא בקטע של רבנים, עזבי אותך הרבנים האלה. בוא, נו. לוקח אותו לכיסא גלגלים, מגיעים לרב מלובביץ'. ההוא מסתכל עליו, אומר לו, למה אתה לא הולך? אומר לו, כבוד הרב, אתה רואה איפה אני יושב? מה זה, אני לא יכול ללכת. אמר לו, זה לא שאתה לא יכול, אתה לא רוצה. קח דולר, תחזור אליי עוד 50 יום, בלי הכיסא לגלגלים. הוא אומר לי, אשתו, קחי אותי מפה. זריז, זריז, לפני שאני פורץ בצחוק או בבכי, אני לא יודע איפה אני אומר, יאללה, זו. היא לוקחת אותו, חוזרים הביתה, זה הרבנים שלך. אתה לא יכול, אתה לא רוצה. אני על כיסא גלגלים, גברת. טוב. לאחר שלושה ימים הלכו למול, מול. מול זה קניון, אה? היא לוקחת אותו, בשלב מסוים, תקשיבו טוב, ניגש אליו רופא לא יהודי, גוי. ניגש אליו עם הכיסא גלגלים, אומר לו, למה אתה לא הולך? Why are you not, you don't walking? אמר לו, אני לא יכול. אמר לו, גוי, אתה לא שלא יכול, אתה לא רוצה. הוא קיבל פלשבק מהרב. אתה לא רוצה, אתה לא יכול, מה זה? הוא קיבל בולים, אומר לו, הרופא הגוי, נותן לו כרטיס ביקור, בוא אליי לקליניקה, אתה עוד תלך. אומרת לו, יש לו, תראה, זה לא סתם. פעמיים, יש פה משהו. בואו נלך לקליניקה שלו. הגיעו לקליניקה, הוא התחיל לתת לו כל מיני דברים, ניתוח פה, ניתוח שם, סוגר לו, כעבור 40 יום. הוא קם פעם ראשונה מכיסא גלגלים. קם, נימד, עשה לו נעליים יחודות, קם. אשתו אומר לו, תראה, הרב אמר 50 יום, אתה כבר באים ה-40, בואו נלך להגיד לו תודה, תודה לפחות. אמר, אז ואת הרבנים, מה הרבנים? אז קשור לרב, הרופא פה סידות עניינים. אמר, בואו נלך לרב. שלא נסתבך, יחזור חזרה, לא יודע. אמר לה, בסדר, אבל סתיו, דעת מה למה אני הולך? לפי דעתי הוא לא יזכור אותי, בחיים, לא יזכור אותי, לא יזכור אותי. הוא רואה איזה אלפי אנשים ביום, איך הוא יזכור אותי? רק בשביל זה בוא נלך, נראה אם הוא יזכור אותי או לא. ראית? בשביל זה הוא מוכן ללכת. הם הגיעו לרב, איכשהו נכנס לרב, הרב מסתכל עליו ומחייך. שהוא בא בלי הכיסא גלגלים. שואל אותו הבחור, למה אתה מחייך, הרב? הוא אומר, הייתי אצלי לפני 50 יום, נכון? הוא אומר, הרב, איך אתה זוכר אותי? הוא אמר לו, כמאז ועד היום, כל יום אני מתפלל עליך. כל יום אני מתפלל עליך. הבחור הזה מזה חזר בתשובה, תדעו לכם. הוא היה המום. מה אכפת לרב ממני? הרי עוד אלפי אנשים, איך יכול לזכור אותי? איך הוא יכול לזכור אותי? בראש השנה חז"ל אומרים שכל עם ישראל עובר לפני בורא עולם כבני מרון, ככה זה נקרא. כמו שהכבשים עוברים לפני הרועה והוא סופר אותם, אחד, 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 אחד. בראש השנה כל אחד מאיתנו לבד, בלי האישה, בלי הילדים, אתה, את לבד עם בורא עולם. זה עת רצון. תבקשו מה שאתם רק רוצים. אבל תבקשו באמת לא סתם שיהיה לי יוצאת כמה שקלים. לבקש שנשתנה. כי אני אומר לכם שאם אדם ישתנה, אז כל הכסף ייראה אחרת. הכל ייראה אחרת. זה לא הכסף שיש לי בבנק, זה הדרך שאני משתמש בו, זה הצורה שאני חי איתו. שיהיה לי פרנסה טובה, שיהיה לי בריאות איתנה, בריאות, כמה... נעד, חבר'ה צעירים, לכל שלבים בחיים. הצעירים, תן לי להתחתן, אבא, להתחתן. אחרי שמתחתן, תן לי כסף, כסף, כסף. אחרי זה, תן לי בריאות, בריאות, בריאות. כל הכסף, הכל זה רק בריאות, בריאות. רק שני בריאים, בריאים, עבוד עליו. בוא נבקש מת שני בריאים, אבל לנצל את החיים כמו שצריך. נקבל לעצמנו, אבל באמת להשתנות. במשהו קטן, ולא משהו קטן. בעיקר בזמן תקיעת שופר. לשמוע, ותנו לכל השופר לעבוד עליכם. להוציא מכם את כל הלכלוך, את כל הלכלוך. אחרי 100 תקיעות שופר, חז"ל אומרים, אתה נברא מחדש. להשתדל, כל אחד באשר הוא, ולא לשכוח, לבקש סליחה. לכן אני בהזדמנות זו באמת רוצה לבקש גם מכם סליחה. גם הצופים בבית חסרו, אני באמת, אני מבקש סליחה, כי אני לא מרצה רציני.
יש מרצים ששוקלים את המילים, אני לפעמים נפלטות לי מילים, לפעמים מהבדיחות אולי פוגעות חס ושלום. אז כאילו, אני מבקש סליחה, תסליחו לי, אני לוקח את כל האשמה עליי, אני באמת לא יודע איך לדבר תמיד, ופשוט אני לפעמים זורם, ואני לא... אני הייתי בכיתה טיפולית, באמת, כאילו... אז אני רוצה רק לאחל לכולנו בעזרת השם, שיהיה לנו כתיבה וחתימה טובה, לנו ולכל ישראל, שנתבשר בשורות טובות, ושבור גזור לנו גזרות טובות, נזכה לשנת ישועה, ברכה והצלחה. תודה רבה.